וואו, קודם כל, תודה ענקית לך. את אומרת 3,000 שנה, זה באמת תואר שלם בלימודי מגדר העברת פה בהרצאה של שעה. כן. זה מדהים, רוני, באמת. דוקטור רוני באום, אני פשוט כל כך מאושרת שככה היה לכזה קהל רחב, באמת את ה... שהם היו שותפים ושותפות לדברים הכל כך חשובים ש... שסיפרת לנו באמת על, ה... על הפער הכל כך גדול הזה, גם היום שמלווה אותנו לאורך כל השנים, ואני חושבת שלזכור כל הזמן את ההיסטוריה, את המקומות של ההתעללות, את המקומות באמת של, ה... של ההשתקה, התקדמות שאנחנו מאוד מברכות עליה בזכות נשים כאלה אמיצות שעשו את ה... ופתחו את, ה, את הדלת ואפשרו, ו, וככה באמת אפשר להוסיף ולתת דוגמאות של בגצים ש, שפתחו את הדלת באמת לשוויון זכויות עלי ספר מבגץ אליס מילר ושגדיאל, וככה באמת הרבה מאוד מהלכים ש, שהיו חלק פה במדינת ישראל וגם, וגם בעולם, וככה לקחת אותנו במסע שהוא כל כך משמעותי, אני חושבת, ללמידה של כולנו, לזכור כל הזמן ככה גם איפה היינו, אבל גם להמשיך ולראות כל הזמן את המקומות שבהם אנחנו עדיין צריכות לעבוד ו- ולשנות, וזה לגמרי אינטרס גם של גברים וגם של נשים לחיות בחברה של שוויון הזדמנויות ובחברה שמוקיעה אלימות ו- ובאמת התנהגויות כאלה פוגעניות ומבזות ומשפילות, והסטריאוטיפים המגדריים האלה הם באמת, אני חושבת שהם פוגעים גם בנשים וגם בגברים, ולנו יש את הכוח לבוא ולהגיד שבאמת אנחנו לא רוצים להמשיך לחיות ככה ולשנות את ה, באמת את המהלכים, ואני ממש מודה לך שככה שמת לכולנו את תמונת המראה הזאת, ואני יכולה להגיד מהניסיון שלי במרכז זכויות נשים עירוני, שלצערי עדיין יש פערים מאוד מאוד גדולים בין הזכויות השוויוניות שיש לנו עלי ספר, לבין באמת המציאות, ועדיין יש פערים מגדריים באמת בכל תחומי החיים, למרות שיש לנו חוק שכר שווה ושוויון הזדמנויות ואיסורים על אפליה, ועדיין עם כל המאבק של הפמיניזם הרדיקלי בשנות ה-60, הנושא של אלימות נגד נשים ממשיך להיות חוקה באמת של תרבויות ושל מדינות ושל חברות, ורק לפני כמה ימים עשרות אלפי נשים ובאמת אלפים של נשים ושל גברים, צעדו צעדת מחאה נגד אלימות, ו, ובימים האחרונים שוב עוד אישה נרצחה, וזה ככה מין מקום כזה שאת שמה את כולנו באמת בתוך איזושהי חוויה, אני חושבת, משותפת של כמה אנחנו יכולות גם לעשות ביחד בשביל באמת לשנות, כמה השראה יש לנו מלראות באמת את הנשים שעשו היסטוריה, ומצד שני באמת כמה עבודה עוד יש לפנינו. אז אני ממש רוצה להודות לך. תודה מכל הלב. תודה רבה, דנה. תודה, בהחלט. אם יש שאלות, אז... כן, בואו נעבור לכמה שאלות. קדימה, מינה, בבקשה, יקירתי. שלום לך, הרצאה מדהימה, תודה רבה לך. מה שרציתי להגיד, שגם היום אין, אין לנו שוויון, ולצערנו, לא בצבא, לא במקומות עבודה, לא בטכניון, למשל בטכניון הייתי צריכה להילחם על המקום שלי, כי בהתחלה הייתי ללאב, כי למדתי הנדסת מכונות, אז הייתי די ללאב מהגברים, עד שהייתי צריכה להילחם כדי להיות תלמידה מצטיינת, וזה לקח לי המון משאבים. אבל זה לא משנה, כשניהלתי מסגיריה, אז הייתי, מה שאומרים, משהו לא טבעי, וגם לקח לי הרבה זמן עד שקיבלתי את המקום שלי, ואז אמרו לי, יש לך ראש של גבר. אז אמרתי, תסתכלו עליי טוב, יש לי ראש של אישה. אני עדיין אישה ואני לא גבר. ואם אנחנו מסתכלים, וגם בשכר, אנחנו מקבלות הרבה פחות, למרות שאנחנו יכולות להיות הרבה יותר טובות מגברים, ואנחנו צריכות... איך נאמר, כדי להיות שווה לגבר, את צריכה להיות יותר טובה ממנו. וזה חבל. אני חושבת שאני צריכה להיות שווה. אין ספק שצריך להיות... ואין שוויון, ותראית בבתי כנסת, אנחנו אחרי הפרגות, למה?
למה אנחנו צריכות להיות אכלת אלגות? הדת זה גורם מעכב, אבל מה שאני רוצה לומר, וניסיתי גם להראות בהרצאה, שצריך לראות לאן מסתכלים, על חצי הכוס המלאה או חצי הכוס הריקה. אנחנו לא סיימנו, יש עוד דרך לעשות, אבל אם את מסתכלת אחורה, ואת רואה מה היה מצב נשים, או את מסתכלת בהודו או במדינות פחות מפותחות, אז את אומרת איזה יופי אנחנו התקדמנו. אבל אין ספק, אני הראיתי את זה גם במערכות הפוליטיות והכלכליות, וגם במקצועות הנשיים, אז נשים מרוויחות הרבה פחות. אין ספק עוד שיש דרך לעשות. דרך אגב, אני לא חושבת שנשים טובות מבחורית. זה בשאלה שלי. מה אנחנו היום צריכות לעשות כדי שאנחנו נהיה שוות? אני הצלחתי אצלי בבית, אבל הלאה? חינוך. בעיקר, בעיקר, בעיקר חינוך. אני באופן אישי את ההרצאה שלי... מעניין שמי שמחנכות זה נשים, ואלה שלא מחנכות לשוויון. לכן, תראי, כשאני ראיתי ב-2018 את אותו מכתב שיצא, שלא צריך יום האישה, ובאמת גם הם קוראים לזה יום המשפחה, אני את ההרצאה הזאת נותנת בהתנדבות להרבה מאוד בעיקר, לנשים צעירות וגם לנערים, נערות, כדי שיבינו מה היה מצד אחד, איך אנחנו הלכנו קדימה, אבל יש עדיין דרך לעשות, והשינוי פה שוב, זה הרבה יותר קשה עכשיו, כי זה כבר לא אנחנו רוצות להצביע או אנחנו רוצות להיכנס לשוק העבודה. עכשיו זה כבר באמת לשנות תפיסות, ולשנות תפיסות זה הרבה יותר קשה, אבל זה אפשרי וזה קורה, לאט לאט. מי חשב שתהיה מהפכת מיטו? מי חשב שיקרה מה שקרה? זה לוקח זמן, זה לא פשוט, אבל זה אפשרי. זה לוקח זמן, ואני לגמרי מסכימה גם שהחינוך זה הכלי המרכזי לשנות באמת את המודעות, ויש לנו תוכנית עירונית כוללת בעיריית ראשון, שככה באמת אנחנו בשיתופי פעולה עכשיו, גם עם החינוך הפורמלי וגם עם החינוך הלא פורמלי, וגם עם עיר ללא אלימות, ובאמת עם הרבה מאוד שותפות ושותפים, באמת לייצר מעגלי שינוי בשיח, ממש מגיל אפס, מה שנקרא, והלאה, גם לצוותי החינוך, גם להורים. אתם תעקבו אחרי הפרסומים שלנו, וככה באמת תראו את התהליכים שאנחנו הולכות להעמיק בהם בתקופה הקרובה, אבל אין ספק שחינוך מגדרי הוא כלי מרכזי לייצר באמת את השינוי המשמעותי הזה שאנחנו רוצות לראות אותו, ולצד זה יש עוד הרבה מאוד סוכני שינוי בחברה, כי גם כשעותרים לבית משפט ברגע שיש מקרים של אפליה, וגם כשבאמת אנחנו מקיימות הרצאות כאלה של, שככה מעוררים, גם מעוררות השראה, אבל גם אנחנו מעוררות את המחשבה ואת הדיון, וכמובן, להיות מאוד ערניות וערניים, ולהסתכל גם על התקשורת בעין ביקורתית, וככה, באמת, ברגע שאנחנו מרכיבות ומרכיבים את המשקפיים האלה, אז אנחנו מתחילות לשאול שאלות. אנחנו בודקות כל הזמן את סביבתנו, ושואלות את השאלות, מסתכלות בפאנלים בחדשות, ומסתכלות כמה נשים נמצאות וכמה גברים, מסתכלות בפוליטיקה המקומית והארצית, מסתכלות במקומות העבודה, מי היו הראשונות במשבר הקורונה להיות מפוטרות, מי האחרונות לחזור. וככה באמת, ברגע שאנחנו כל הזמן עם האצבע החברתית על הדופק, מה שנקרא, אז אנחנו גם יכולות להציב את הצרכים על סדר היום, וכפי שעכשיו גם לאחרונה מועלות הרבה מאוד הצעות חוק סביב הנושא של טיפול באלימות במשפחה ואלימות נגד נשים, זה באמת מהלך ככה שהוא מצריך מאיתנו להיות כל הזמן שם, וזה נורא נורא חשוב שהציבור בעצם יוביל את השיח הזה, שכולנו נסכים שיהיה טוב לכולנו לחיות בחברה שהיא חברה שוויונית. גברים ונשים. נכון. בבקשה, אריאלה. אוקיי, קודם כל תודה רבה, זה כמובן היה מאלף, ואין מה לדבר, אבל אני רוצה להעיר איזושהי הערה, שאולי עלולה פה להתאפס תתראה. אני חושבת שכל הפרסומות האלה שאת הראית, בכל הדברים האלה, הם מאוד מאוד תורמים לזילות במעמדה של האישה. בהחלט. וזה דברים שממש מקפיצים אותי. אם נשים כל כך מחצינות את עצמן ועושות, אני צריכה להיות איזושהי ביקורת גם מבחינה זו. גם לא ייתכן שמפרסמים יפרסמו פרסומים בעלי משמעות כזאת, כמו עם רצועה שיראית ועוד כמה דברים כאלה. צריכה להיות כאן איזושהי, הייתי אומרת, כמו שיש צנזורה צבאית, צריכה להיות גם איזושהי
בואי נאמר, צנזורה תרבותית, זה פשוט לא יאמן. לא יאמן. איך שאנחנו תורמים לעצמנו צורה כזאת. זה לא מעודד. זה נורא יפה כל מה שאנחנו דיברנו פה על באמת מלחמה מבחינה פוליטית, בכל זה, זה הכל יפה. אבל הדברים מתחילים דווקא מהדברים הקטנים. וזה אבל נכון. אבל זה הכוח הצרכני שלנו, שכשיש מפרסם או מפרסמת שמשתמשים בפרסומות שהן פוגעניות ומשפילות ומבזות נשים, אנחנו כציבור יכולות ויכולים להצביע ברגליים. יש לנו פה יכולת להעביר מסרים לכל המפרסמים והמפרסמות, שידעו שלא זו הדרך להביא לקוחות, שהדרך הזאת מרחיקה אותנו מהם. וככה אנחנו גם יכולים לעשות שינוי מלמטה. זה המשפט שרציתי לומר, שאנחנו הלקוחות היו צריכים באמת להוכיח שפרסומת מסוג כזה גורמת בדיוק לתופעה הפוכה. ואני לא רואה שיש תגובה כזאת. וזה חבל מאוד, כי זה באמת לא רק, זה גם עניין של חינוך. כאיש חינוך אני יכולה להגיד לכם שלנו המורות היה המון כוח כן להעביר את כל הדברים האלה בבתי הספר ובוודאות. אבל לא ייתכן שהחברה כחברה מתעלמת מפרסומות, מתעלמת מכל הדברים האלה. צריכה להיות אווירה שדוחה את כל את הדברים הללו, שרק מעמיקים את הנחיתות ואת הזילות של המעמד שלנו. ואני ממש לא יודעת אם לא תהיה איזושהי הסתכלות של מדינאים על הדברים האלה, זאת אומרת, ברמה המדינית, כמו בכנסת וכל המקומות האלה, אז זה הולך לאיבוד. גם לא ייתכן שיתנו לגיטימציה לדתיים לגרום לנשים להיות במקום שהן נמצאות היום. אני לא יודעת איך לעשות את זה, אבל אלה דברים שממש זועקים. יש באמת קואליציות של ארגוני נשים, ויש לנו מטה פמיניסטי שהוקם עכשיו בשעת חירום, וככה באמת נעשית הרבה מאוד עשייה, וכמובן עשייה שנעשית ברשויות המקומיות על ידי יועצות לקידום מעמד הנשים, וככה באמת יש הרבה מאוד מקומות שבהם נעשים מהלכים בשביל לייצר את השינויים האלה, ואנחנו צריכות לזכור שבאמת, כמו שאני חושבת רוני הראתה לאורך ההיסטוריה, יש התקדמות מאוד מאוד משמעותית, יש הישגים שבהם אנחנו יכולות באמת רק להתברך ולהתפאר בהם, ומצד שני, יש לנו עוד דרך לעשות, והמודעות הציבורית של כולנו פשוט תעזור לנו, תעזור לנו לבטא את הכוח הפוליטי שיש גם לנשים וגם לגברים אל מול קובעי מדיניות וקובעות מדיניות, להעביר באמת את המסרים שאנחנו רוצות לייצר פה, לקדם את הערכים שחשובים לנו, ערכים של שוויון מגדרי. מודעות נבנית רק על ידי חינוך בית בחוץ. וזה חייבים לשים על לוח. אנחנו נצטרך לעשות עבודה גם בתוך הבתים וגם מחוץ לבתים. כמו שאמרתי, יש הרבה מאוד סוכני שינוי וסוכנות שינוי, ונצטרך לעבוד עם כולם ועם כולן. אריאלה, זה היה מעלה. תודה, תודה. אני רק רוצה לומר לך, אני יכולה להבין את הייאוש שאת רואה את הפרסומות האלה או את הכעס. אני יכולה להגיד לך שאני בימים האחרונים, כשאני שומעת על, עם הסיפור של הנערות והכדורגלנים, ואני שומעת את התגובות, גם של נשים, ואני אומרת, וואו, עוד יש דרך לעשות, בואו, תבינו, חבר'ה, לא סתם נקבע, גיל 15 אתם עוברים על החוק, כל הסיפורים זה לא מעניין, הם רצו, הם לא רצו, הם, זה לא מעניין בכלל, גם אם תראה חנות פתוחה, אתה לא תיכנס ותיקח, כי זה גניבה, כי זה לא שלך, אז אותו דבר, אסור, עוד 15, מה פה הדיונים ומה היא לבשה, ושוב האשמת הקורבן, ואנחנו רואים שזה לא נגמר, ועדיין, שוב, בתפיסות יש עוד הרבה עבודה לעשות, אבל כשאני מסתכלת, אז אני מסתכלת קדימה, זה קצת מתסכל, אבל אני מסתכלת אחורה, ואני רואה את הדרך שעברו אנשים, ואת ההישגים שהגיעו, אז אני מתעודדת. אני אומרת, יש מה לעשות, ואנחנו נגיע לשם. ואני מקווה שנצליח. בוא נעבור... רגע, גברי, אני פותח את מזל, אני רואה אותה, אבל זה לא מצליח לפתוח לה. לא יעזור, לא הצלחתי. טוב. בוא נעבור לגברת גלקסי ג'יי 7 פריים, אני לא זוכר את שמך, אבל... קוראים לי ורדה. קוראים לי ורדה. שלום לכם. הרצאה נהדרת, אני ממש מתלהבת. אחד הדברים הראשונים שצריך לעשות, או קודם כל אפילו, זה גם לשנות תפיסות עולם של נשים.
נשים עצמם לפעמים הן, אפשר להגיד, לא שאני מאשימה קורבנות פה או משהו כזה, אבל לפעמים מאוד תורמות לאווירה הזאת. פשוט יש לי דוגמה קטנה, אני שוחחתי לפני כמה שבועות עם החברה שלי ודיברנו על איזו מנהלת בית ספר שהכרנו בעבר, שהייתה מנהלת מדהימה, אבל החברה שלי שהיא מורה בישראל, הייתה מורה בישראל, אומרת ככה, כן, בטח, היא למדה מבעלה. מה זאת אומרת היא למדה מבעלה? היא בעצמה לא שווה רק משום שהיא למדה מבעלה, אז היא מנהלת מדהימה. זאת אומרת, זו רק דוגמה קטנה לכך שצריך לשנות גם את תפיסת עולמן של נשים, וכמובן להתחיל מילדות עם החינוך, וצדקו וצדקה, כל מי שאמרו פה, שזה מתחיל מתפיסות עולם וחינוך. תודה רבה. תודה. אין ספק, צריך רק לזכור שגם גברים וגם נשים, גם בנים וגם בנות, אנחנו תוצרים של אותה חברה, זאת אומרת, אנחנו גדלים עם אותם, עם אותה הסללה מגדרית, ועם אותם סטריאוטיפים מגדריים, אז כמובן שכשאנחנו מדברות על חינוך מגדרי, זה באמת לנפץ סטריאוטיפים ותבניות מגדריות, וזה רלוונטי גם לבנים וגם לבנות, צריך לזכור שהרבה פעמים, באמת, בעקבות אותה הסללה מגדרית, רוב תפקידי החינוך נמצאים עדיין אצל נשים, גם מגננות ודרך מורות ומנהלות בתי ספר. נשים הן הרוב במקצועות החינוך, והרבה פעמים מעבירות, יש הרבה מחקרים שמראים על יחס שונה לבנים ויחס שונה לבנות. של נשים. מצד באמת צוותי החינוך שהן בעצמם נשים. אז בוודאי שיש לנו כאן ביחד, גם בנים וגם בנות, גם נשים וגם גברים, ולהיות פשוט במודעות לזה שכשאנחנו מעבירות מסרים לגבי איך גבר צריך להתנהג ואיך בן צריך להתנהג, או איך בת צריכה להתנהג ואיך אישה צריכה להתנהג, צריך להבין את המחיר החברתי שיש לדבר הזה, כשאנחנו בעצם מצמצמים את מרחב ההזדמנויות דרך ההסללה המגדרית הזאת, ואיך אנחנו באמת מייצרים את אותה הקרקע שעליה גם צומחות תופעות של אלימות ותופעות כמובן קשות אחרות שאנחנו רוצות ורוצים למגיר אותה מהחברה. אז אנחנו בהחלט, העבודה היא ביחד, נשים וגברים ביחד, בשביל שיהיה לנו פה עולם טוב יותר. בוא נעבור לרות. רות, בבקשה. כן, שומעים? שומעים. יופי. אני רציתי קודם כל להגיד, כשאני עבדתי, ועבדתי תחת מנהלות, הן היו אלימות וצרכניות ומאוד אטומות רגשית. אני חושבת שכדי לקדם נשים בניהול, צריך קודם כל ללמד אותן, לנהל ברוגע וברגישות, ואנחנו עוד לא הגענו לשם. יש עוד הרבה מה לעשות ולהדריך. הפנים שלך משהו. אני חושבת שאנחנו צריכות להיזהר מהכללות בכלל, גם לגבי גברים וגם לגבי נשים. אנחנו כן יודעות שיש תבניות של התנהגות, ככה מה שנקרא מגדרית, אבל אנחנו צריכות כן וצריכים להיזהר מהכללות. יש לנו הרבה מאוד דוגמאות למנהיגות נשית, שהיא מנהיגות מכוננת, ורק עכשיו התפרסמו... אני לא קיבלתי שום הדרכה כזאת. לא, אז אני אומרת שעכשיו דווקא התפרסמו מחקרים על זה, שדווקא נשים שמנהלות מדינות ונפתעות בתפקידי מפתח, ניהלו את משבר הקורונה יותר טוב מגברים. היכולת הניהול הנשית שמבוססת דווקא על כלים של אמפתיה וחמלה ואותן תכונות נשיות, הם הרבה פעמים מודלים שאותם היום מנסים ללמוד, מה שנקרא, גם גברים וגם נשים לאמץ דווקא את המודלים האלה, אבל כמובן שצריך לזכור שלצד זה, הרבה פעמים המשחק במרחב החברתי הוא משחק גברי, והוא מחייב אותנו לאמץ תכונות גבריות. לא נכון. שוב, לפי הסטריאוטיפ. לא נכון. נשים שיודעות, לא נכון, נשים שיודעות להשתלט על הדבר, מסוגלות לשלוט ולנהל יפה מאוד בצורה שקולה. זה שהן מתפתות, אל תדרכי עליי. לא, אני לגמרי איתך, אני חושבת שזה מה שצריך להיות, וזה מה שנכון שיהיה. ואני אומרת גם ששוב, שגם אלה התכונות הנשיות שתמיד אנחנו חוגגות אותן, בדיוק את המקום הזה של החמלה ושל באמת ההקשבה וההכלה, וזה מאוד עצוב לי לשמוע שהחוויה שלך הייתה חוויה כזאת. ואני רק אומרת שלא צריך מפה גם מצד אחד להחליט, וגם צריך לזכור ששוב, שהחברה כן מלמדת אותנו, שהרבה פעמים צריך להשתמש דווקא בכוח בשביל להצליח ובשביל לנהל, לא כי זה נכון,
לכי אלה מסרים שאנחנו לפעמים מקבלים ומקבלות מהחברה, ושוב, ואני מסכימה איתך, אנחנו רוצות ורוצים לשנות את השיח הזה, לגמרי. אני רוצה להוסיף עוד דבר, וזה כשמדברים על אלימות כלפי נשים במשפחה. אני חושבת שצריכים צריך לחפש פתרונות, לא רק לדבר על זה שזה קיים. ובין הפתרונות אני הייתי מציעה לעשות מעין קבוצות הדרכה או קבוצות תמיכה, דווקא לגברים, לפני שהם מגיעים לבית סוהר, לפני שהם מגיעים לאלימות הקיצונית, הם הרי יודעים שזה קורה להם. אם זה היה מפורסם, אם היו קבוצות כאלה, וזה היה מפורסם, ואנשים היו דוחפות אותם ללכת לכיוון, כי הבני זוג יודעים יפה מאוד מה קורה ביניהם, אני חושבת שזה היה מועיל הרבה יותר מכל הגינויים שבאים אחרי. יכולה לומר לך שאת צודקת, וזה משהו שקורה, אני לא יודעת אם שמה, הרצח של מיכל סלע, וקם עכשיו פורום מיכל סלע, וחלק מהתוכנית, מעבר למשרדי ממשלה שאמורים להעביר כספים ותוכנית אלימות כנגד נשים, זה באמת איך לדעת לזהות וגם לטפל באותם גברים אלימים עוד לפני. יש הבנה שצריך לעשות גם את זה ולהשקיע כסף גם בהחלט בעניין הזה. אני יכולה להגיד לכם שארגוני אנשים ממש מקדמות הצעות אופרטיביות של איזה פתרונות ואיזה עזרה ואיזה תמיכה צריך באמת לתת לגברים. וגם כאן אנחנו עובדות על פתיחת מעגל של תמיכה לגברים, ויש גם כמובן המרכז לטיפול באלימות במשפחה כאן בעיר, נותן טיפול גם לנשים וגם לגברים. זה יושב, מצד אחד אנחנו מבינות שצריך לעשות את זה, מצד שני גם פה צריך לפרק את המערכת של ההגדרות החברתיות, שהרבה פעמים מביאה גברים למצבים שיותר קשה להם לפנות ובעצם לבקש וולונטרי טיפול, ואפשר לראות את זה שוב לפי הנתונים, שבדרך כלל גברים מגיעים לטיפול, רק אם יש צו שיפוטי שמחייב אותם להגיע לטיפול, ופחות וולונטרית, בעוד נשים הרבה יותר מוכנות וולונטרית ללכת ולקבל טיפול, אז שוב, זה צריך לטפל בו בשני מהלכים, פעם אחת באמת בלייצר את האפיקים האלה של קבוצות תמיכה, ושל באמת מרחב של שיח טיפולי גם לגברים, ופעם שנייה באמת לפרק את ההגדרות החברתיות, שנכון להיום גורמות לזה שחלק מהגברים לפחות, פחות משתפים פעולה עם הליכים טיפוליים כאלה, פחות מרגישים בנוח עם שיתוף של רגשות, ולכן צריך לעשות פה שוב עבודה באמת בשני מהלכים, והיא נעשית. אני גם חושבת שספר הדרכה טוב שמדבר בשפה פשוטה לציבור רחב, יכול לעזור פה. עם דוגמאות כמובן וכו', כמו שיש. אוקיי. בוא נעבור לדניה שפירה, בבקשה. דניה, צריכה אולי לפתוח את המיקרופון שלך? אוקיי. הנה. כן. כל הזמן חוזרים ואומרים פה, אבל בהשוואה לעבר, בואו נסתכל איך התקדמנו וכדומה. הייתי רוצה להוסיף כמה עובדות על העבר. כבר, ואני אגיד פה משפט שהוא נשמע למישהו מפוצץ, אבל הוא המציאות בכבודה ועוצמה, שבארץ אנחנו היינו מתקדמות יותר מהעולם, הרבה שנים לפני העולם, לפני אמריקה וכדומה. אז כבר במאה ה-19 הייתה אישה דתית, אני כרגע לא זוכרת את השם בשעתו, בדקתי את הדברים כשהייתי סגנית העורכת של יפון עמת, ושהיא השיגה זכות הצבעה לבחור ולהיבחר ביישוב שלה, אישה דתית. כן? עכשיו, אם אנחנו הולכים בכנסות הראשונות, אפילו בראשונה דומני, תמיד היו יותר נשים מאשר אחר כך, והם פעלו במשך שנים בתורה נפלאה, כולל דתיות. כן? אם אנחנו הולכים נשים לוחמות ב-ATS, במסגרת הבריגדה היהודית בצבא הבריטי, לפני מלחמת השחרור, ואחר כך המחתרות ומלחמת השחרור, אז נשים עשו כל מה שעשו הגברים, ולפעמים אפילו יותר.
להזכירכם, שאפילו ב-1969, בארצות הברית, נשים, קודם כל, לפני שהגיעו לירח, כדי להגיע לשם, מי שבעצם מצאה את הנוסחאות הייתה אישה כושית, שרק לפני כמה שנים כובדה בידי אובמה. נשים בעיתונות, הן היו עושות את ה... היו כותבות, היו עורכות, אבל היה כתוב שם שם של, של גבר. אצלנו כבר הייתה עורכת עיתון דבר, חנה זמר. כן? נמשיך הלאה. אשתו של נשיא המדינה שזר, רחל קטנלסון שזר, היא זאת שהקימה, יסדה את דבר הפועלת לימים ירחון העמד, כדי לקדם נשים, בעיקר כאלה שעלו ממדינות שלא נתנו להם שם ללמוד, כדי שהן תתקדמנה, גם מבחינת השפה וגם מבחינת האפשרות להתבטא. כן? מאוד אנשים נמקות, תזכרת, אמר בשנות ה-90, היו כבר בשנות ה-80. גם בנעמת וארגוני נשים אחרים, היו גם קידום, היה גם קידום של חוקים לטובת נשים. והיא שגם נעזרנו בירחון שלנו כדי להפיץ את כל ה... זאת אומרת שהלכנו אחורה? כן. עכשיו, להזכירכם, בשוויץ, נשים קיבלו זכות בחירה רק ב-1971. כן? אז זהו. אז עכשיו אנחנו גם צריכות להתקדם, גם למרות שיש הרבה יותר נשים, וגם משרות ניהול, גם באקדמיה וגם בהייטק וכדומה, זה עדיין טיפה בים. זה נראה כאילו אין שם, אבל זה אחדות. זה לא, זה אחוזים ספורים. זה לא באמת פריצה כזאת גדולה. אין שם. אבל ותופתעו שזאת שעמדה בראש, נכון לזה, מייקרוסופט, משהו כזה? אינטל. אה? אינטל. היא יצרה ממש קורסים מיוחדים לנשים צעירות בקרב החברה הדתית, ואני הייתי באיזה כנס שלהם, זה היה משהו מדהים. ממש בחורות צעירות באו עם, עם הילדים, עם התינוק, מסתבר שהן לומדות את כל המקצועות הריאליים ומדעי החיים ורפואה והייטק וכדומה, ויש להם המון אתגר והמון מוטיבציה. אז זה כבר שינוי, ואנחנו מקווים שיהיה עוד שינוי. בדיוק, זה כל כך נכון, אנחנו צריכות מצד אחד לחגוג את ההישגים, ומצד שני באמת להסתכל במבט ביקורתי על הדברים שאותם אנחנו עוד צריכות לשנות, כי גם בג"ץ אליס מילר פתח באמת גם לטייסות ולעוד הרבה מאוד מקצועות שהיו סגורים עוד קודם לפני נשים, אבל סטטיסטית עדיין 90% מהחיילות משרתות בתפקידים שהם תומכי לחימה ולא בכל אותם תפקידים שמתחילים בעצם בעקבות זה. אז כן, אז אני אומרת, מצד אחד אנחנו צריכות לראות באמת את הדרך המדהימה שנעשה ואת האפשרויות שנפתחו, ומצד שני לזכור שיש עדיין חסמים חברתיים ויש עדיין גם תקרת זכוכית וגם רצפת בוץ והרבה מאוד דברים שאנחנו צריכות לעבוד איתם ואיתם בשביל באמת לשנות, ואני ממש שמחה לשמוע ולראות את העניין ואת האכפתיות ואת הידע הרב שיש באמת למי שהצטרפו אלינו היום במפגש הזה. וזה לא, יש לנו, אנחנו ככה ממש מזמינות אתכן ומזמינים אתכן להצטרף אלינו גם במפגשים הבאים. אנחנו בכל פעם שאנחנו בתוך הסדרה הזאת של לגלות תרבות במבט מגדרי, בכל פעם אנחנו נוגעות במשהו אחר שהוא ככה מעורר גם מחשבה וגם השראה וגם ככה עוזר לנו לשים את המשקפיים המגדריות ולהסתכל על הדברים בצורה שהיא ככה קצת יותר ביקורתית ומלמדת ומעוררת השראה ומודלינג. אז מהבחינה הזאת באמת אני מזמינה את פשוט להצטרף אלינו גם לפעמים הבאות, למפגשים הבאים, יש לנו עוד רעיונות מקסימים לפנינו, ואני רוצה שוב להודות באמת לדוקטור רוני באום שככה עוררה גם את הדיון המעניין הזה וגם באמת את
את המחשבה של כולנו, ומי ש... ועם ההמלצות גם על הסרטים, ובאמת על חומרי הקריאה, יש לנו הרבה צדה לדרך מההרצאה שלך, רוני, אז באמת תודה ענקית, ואני באמת מזמינה אתכן ואתכם להמשיך לעקוב אחרי הפרסומים שלנו, ולהצטרף אלינו למפגשים הבאים, אנחנו בכל פעם שמות את הפנס, ביחד איתכן ואיתכם, על נקודות נוספות שעוד צריך להעיר ולחשוב ולשנות ביחד, ואין ספק שהמודעות והשיח הציבורי הם כלי מאוד מאוד משמעותי לשינוי הזה שאנחנו כולנו רוצות להגיע אליו. חלק ממנו כבר נעשה, וחלק עוד לפנינו, וביחד נעשה את זה. אני באמת רוצה להודות לכולכן, ותודה כמובן לשותפים ולשותפות לעשייה. ריקי, תודה רבה, ויוחאי, ולך גבריאל, ככה שעזרת לנו עם כל התמיכה הטכנית, ותודה ענקית, רוני. אז אני מציעה שככה באמת אנחנו נתארגן לסגירת המפגש, כי ככה באמת יש לנו עוד הרבה מאוד עוד מקומות שנוכל להמשיך ולהרחיב את הדיון, ואני רוצה שנשאר עם, גם עם השאלות וגם עם המחשבות, כי זה בסדר, זה ככה, שזה ימשיך להסיק אותנו. זה ימשיך לבעור בנו ביחד. אז מאחר ואת נתת פה דרייב לכולם, והיום או מחר אמור להיכנס על פי החוק הנורווגי חבר הכנסת ברוך גזי, שאומר דברים מאוד קשים על נשים, עד שאפילו חבר הכנסת השר דרעי ניסה לחנך אותו, אבל נראה שאולי תיכנסו לכנסת, כי שמה הצניעות והקשר אל אנשים הוא לא כזה חזק. ידידתי וידידי משפחת ליפשיץ מקטמנדו, איך שהורידו את חני והיא אשת הרב, והיא לא קיבלה להדליק משואה, ובצניעות רבה קיבלה את זה, אבל אם זה היה בעלה, אז יכול מאוד להיות שהיו נותנים, ולשניהם הם צדיקים מוחלטים, ואני מכיר אותם ברמה האישית, אז הדרך היא עוד ארוכה. כמעט בכל פעולה, בכל מקום שאנחנו נמצאים, גם בכנסת, גם בחברה, גם ביחסים שבינו לבינה, לא חסר מה לעשות, צריך רק לעשות. תודה רבה לך, תודה רבה לדנה, תודה רבה לריקי שטרולי, תודה לגבריאל וגון, שתמיד ידוע בצניעותו ובמקצועיותו ובעדינותו, מי שמכיר אותו. תודה לכם, למי שהיה, והיו רבים, היו באמת קרוב ל-220 נשים וגברים, ונתראה בהרצאות הבאות.